קמתי לחיים עם עזרא ביניים, אני מחמם את המנוע ופורס את הכנפיים כשזה בוער לי בגוף, זה גורם לי לעוף, עושה לי טוב לראות האנשים בטירוף. פנומן, בחורות עם סיליקון, לק ופן אומרות לי Please no please תעשה לי בן, זה לא הוגן, די להתעצבן, זה הג'וק שדבוק לי עמוק בגן, יורק את המילים על המקצבים, בסוף זה מתנגן, אולי החדר מסודר אבל הפלואו שלי מתבלגן. מן, די להתבכיין, מודה על מה שיש, לא מתלונן על מה שאין, כי מהיום הראשון עוד לא הפסקתי, לא סופר על כמה מיקרופונים כבר ירקתי, כאן ושם לא סתם שחם זה חם, כשהמוזיקה בדם זה סם זה סם זה סם, אני לא מצליח לישון וקם וקם, שומר על הראש שלי מורם, וכולם רואים עליי בזכות אני אותך